ערב טוב לכם. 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 אחרי מונולוג כזה, אתם על רדיו בלה בלה. בואו נשמע את הכוכבים הגדולים. להיות מוביל זה אופי. להיות מוביל זה להעז. וזה הפיילוט שלי. הדרך הטובה ביותר להעביר מסר בלי מילים משלך. אתה ראית את זה? מה אתה היה כבר וואי, זה מלא טקסט. I'm sexy and I know it. ביג טיים. מה עושים עכשיו? אז בואו נתחיל. קשה לי ברמות שאני Sexy and I know it. Don't worry. אתה הריפורטר בשטח. הסתמכתי עם הטקסט. Don't worry. מיד נתחיל בשעה של נדודי שינה. אישה שמוכרת. אישה שמוכרת. אישה הכי מדהימה. כאבי פרקים. הלו, גברת. תהיה בן אדם כבר. כאילו, לא בסדר לי באוזניים. אחרי קרב חפירות בלב נגריה ממסמרת. אנחנו סובלים בשקט, איך אתה? יחפרו להם בראש בצורה הכי מוזרה שאפשר. תגיד, בסוף השיעור אתה מחלק לנו קצת מהחומר שאתה לוקח לפני שאתה מתחיל את השיעור? כדורים חוזרים, בלי ליפול על הפנים. בעשר כדורים. כשזה מגיע, זה מגיע. ותראו את התגובה שלו. אני אעשה את זה שוב. בשבילם ובשמם לקיים את החגיגה הזאת שלנו. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Check it out. Check it out. Wiggle, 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 yeah. Wiggle, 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 yeah. Wiggle, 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 yeah. Wiggle, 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 yeah. נבולים בשטח. אסירים לעזאזל. החיים איבדו משמעות? הוא הביא שם יצירות. ברוב התותחים המוזות משתתפות. להשתיק את המוזות. תקופה כזו שהמוזות שותקות. התפטרתי? התקלחתי? אבל בכל זאת אי אפשר שלא לומר כמה מילים אישיות במעמד הזה. ואני עומד כאן לפניכם. יש תפקיד ערכי במדרגה ראשונה. כמה מילים אישיות במעמד הזה. ביניהם הבית המדהים הזה. כי עתיד המוסד הזה להיות לתפארת. הם בעיניי מגש הכסף. זכות להמשיך במסורת של כל קודמיי בתפקיד. אני מוסר לפקודתכם את בן ספונאי. אני זה שזכה להיות אחרי 100 שנים. שהיא נקודת ציון בחיי האומנות במדינת ישראל. עם נאום רציני. I'm sexy and I know it. שלום, אני יחיה, ואני שונא. רוצים לעשות איתי אהבה? כמה מילים על אהבה. איזה יופי, תראו איזה יופי. תריח, תיגע. היא מחייכת, רגועה, נינוחה. אנרגטי, משתולל. אחלה. חם, כמה חם בחוץ. יש לה משהו מהצד? לראות את הטוב שיש בהם. הלבשה תחתונה ללא תפרי צד. את התחתונים. אני מתרגש. ניתן לך את התחושה שהוא היה שם. ועם הזמן הוא צבר תאוצה. אין לה כלום מהצד. המבט הישיר על העיניים. מרגישה קרובה אליו עד כדי מרחק נגיעה. נראה שאנחנו מתקרבים הכי רחוק שאתה יכול. לא צריכה שום דבר מהצד. אחר כך כבר יותר קל הלחץ. תהיה מלוכלך, ומחוספס וגס. לשון שר הביטחון. קטן ואינטימי, הגודל לא קובע. ואפשר להוסיף גם מבחר אביזרים סופר מתוחכמים. זרי למדי. מהפנט, מחשב, מרגש. הכי נוח, הכי לפרק. הרבה אנשים מתנזרים לי. לכו תהיו מאושרים. וזה כיף. אינסופים נהפך כזה תעשית שרוב הבעיות של נשים קרייניות מתחילות מבעיות של פיסוק. הסוף ידוע מראש וקצוב בזמן. אתה לא צריך להבין כלום בשביל... רוצים שהעולם יתקרב, אל תגורו במקרב. לסיום מחר ירידה קלה בטמפרטורה. אנחנו שלישים שוב מתחמים בהדרגה. ולקראת סוף השבוע יעשה חם מהרגיל. אני מציע הסבר אחר. זה לא העולם שמתחמם, זה האדם שמתקרב. מוכחים מודיעינים כוזבים. זאת תהליכה. אבל לא כולם בטוחים שהוא מתאים. עשיתי את עצמי מחדש. לקראת מחר. הסתבר בתוכניתנו היום הזה. זה העדכון מהערוץ הראשון. זה התאבדות בשידור חי.
זהו סוף ההצגה הלילה, הנה שיר אחד קצר לפני הכל נגמר, עוד 5 או 6 דקות נסגור את האורות לפני שיגרשו את האוטובוסים. החשמל עבד קשה הלילה והרמקול התעייף, או שמא הוא רעב, כיסאות מתמרמרים, מתי כבר מתקפלים, ולנו לא נותר אלא להוסיף תודה לכם מאזינים יקרים שהייתם איתנו כל השידורים, וטוב ששילבתם את האגרה.